אני מנגנת קודם את הטוקטה מתוך הפרטיטה השישית של באך במינור, אחר כך סונטה של היידן, מספר 61 ברמז'ור, ואז קפריציו של ליגטי, מספר 2. אני חושבת שאנחנו נסתפק רק בבאך והיידן, כן? או שאתם בעצם היידן? אני חושבת שאני מנהל שני הפרקים. לא. אז תבחרי מהראשון השני, עם בן אדם השני. את הראשון.